שלום, אני מעיין המדען. היום נראה איך עושים משחת שיניים לפילים, שזה מסור שהרבה הרבה זמן חיכינו לעשות אותו. מה שצריך לעשות זה סבון כלים וחמצן, בוטל יודיד וצבע מאכל. מה שעושים קודם, פותחים את המי חמצן ושמים ממש טיפה, כמו שאנחנו שמים. אנחנו עושים עוד, עוד. עכשיו ככה, נסוגן, לא יפול. יופי. אז אני לוקח את הסבון כלים ונותן שתי שמיצים. עכשיו מעיין, תרחיק את כל הסבון וזה החוצה. לא, שים אותה מחוץ, בחוץ. כן. יופי. עכשיו זה משהו קשה. אני שם את הפוטציום. מעיין, תעמוד שם ואז תלך אחורה. מה שקרה פה בעצם המי חמצן זה חומצה והפוטציום זה בסיס וזה ובגלל שעשינו את הסבון כלים בעצם הסבון כלים מקטין צבע מאכל פשוט רק צבע בצהוב וכמו שאתם רואים זה פה זה רק משנה את הצבע כמו שאתם רואים שזה צהוב הפך ביי יוצא מזה ארמון חום בואי, בואי נחל את הרבה